משתתפות מושב הפתיחה שלנו. באותו עניין כמובן, היינו ערך נשים, או מדוע נשים כמעט ולא כותבות בוויקיפדיה. את מנחת הפאנל, דוקטור עמית לוי דינור, מהמרכז הבינתחומי בהרצליה. ואת משתתפות הפאנל, קרינה הון, דוקטור קרינה הון. פרופסור, סליחה. שאולה הייטנר מאיגוד האינטרנט. יעל מרון, בקצה אתם לא יושבות לפי הסדר שרשום לי, ודאגלס איטו, במרכז, כותבות בוויקיפדיה. ואת רונית הבר, עורכת ראשית של מגזין סלונה. בבקשה. תודה. יופי, אז בוקר טוב, צהריים טובים. אנחנו מאוד שמחות לחזור אחרי באמת ההרצאה המרתקת שהייתה לנו, מחפשת בעיניים את המרצה, את הקינו ספיקר, היא עשתה לנו פתיח בלתי רגיל, למעשה לשאלה הזו של נשים בוויקיפדיה. הייתי אומרת גם שקיבלנו כמה נתונים מעניינים ונתונים מהעולם, לא רק מה קורה כאן, מה קורה בכלל במדינות שונות. אפשר להגיד שהיא עסקה גם בסוגיות המרכזיות שבודקות, וניסיון גם אולי לתת ככה הסבר למה נשים הן פחות משתתפות בשיח הזה. אני יכולה להתחיל כמעט עם הקלישאה שאומרת שמעורבות של נשים בשיח הציבורי היא לא דומה ובטח לא שווה למעורבות גברית. כלומר, יש לנו הרבה מאוד מחקרים לאורך השנים, אנחנו בעצם מדברות על הנושא הזה שוב ושוב ושוב, השיח הציבורי, ואפשר לפרט את השיח הפוליטי והכלכלי, והרבה מאוד נושאים. ובדרך כלל אנחנו ככה מנסים לבדוק את הסיבות. אז אולי הדבר הכי חשוב שקורה היום, במובן הזה, זה העובדה שאנחנו מדברים על הנושא. כי אחד הפתרונות, אחד הדברים החשובים, זה לקיים את השיח. להעלות את השאלה ולדון בה, אז זה כבר משהו שאנחנו מוסיפים, כן, לאותה הסוגיה. והיום אנחנו רוצים לדון בנושא הזה בהקשר של ויקיפדיה. אז אם התחלתי ואמרתי, זאת כמעט קלישאה שאנחנו מכירים אותה מתחומים אחרים, לצערנו הרב, גם כאן המצב הוא בעייתי. כשחשבתי, אופם, אני בתחום של מחקר וג'נדר, ככה אני כבר הרבה מאוד שאני מוסקת בדבר הזה, בהקשרים נוספים, לא רק מה שנקרא ויקיפדיה, ומכל המחקרים, כשחשבתי על העיסוק הזה של כותבת סלש עורכת בויקיפדיה, זה נראה לי, לפחות הייתי אומרת ברגע הראשון, שזה כאילו מתאים לנשים, לאור אפילו מה ששמענו מקודם. במובן הזה שזה בבית, בזמן הפנוי, בשקט, זה לא משהו מאוד פומבי, כל מיני, שנקרא, ייחוסים מהסוג הזה. כמובן הבנו הסברים, אנחנו גם נדון בהם היום, שהעניין הטכנולוגי הוא מאוד בעייתי, ויש גם הסברים נוספים, אבל אני בכל זאת רוצה לחדד את הנקודה ששמענו היום בהרצאה, שהמצב הוא קשה, המצב הוא בעייתי, אבל בישראל הוא הרבה יותר טוב. אני חושבת שזה נתון מפתיע, מעודד. מדוע בישראל יש יותר מאשר במקומות אחרים בעולם כותבות סלש אורחות? כדי אולי גם קצת ככה לחדד ולהוסיף למה ששמענו, ביקשתי מכל אחת מהפנליסטיות שלנו להתחיל ככה עם כמה מילים, כמה דקות, עם הסבר משלהם לנושא, עם תפיסת העולם שלהם. חלק כאן הם ככה אורחות וכותבות פעילות, אחרות באות מתחומים אחרים, וכל אחת תנסה להציג את תפיסת עולמה, וגם אולי לאור מה ששמענו הבוקר, גם לנסות לחשוב על העניין הישראלי, אם יש לנו איזה משהו ככה נוסף מעניין לומר על זה, וגם לקחת את זה, אם אפשר גם לכיוון של פתרון מסוים. לחשוב באמת לראות מה אפשר לעשות עם הדבר הזה. כי כמו שאמרתי, העובדה שאנחנו מדברים על כך, מעלים את זה לסדר היום, זה כבר דבר חשוב בפני עצמו. אנחנו נתחיל עם פרופסור קרין נהון, ונעשה ככה לפי הסדר, כל אחת כמה דקות עם התזה המרכזית שלה. שומעים אותי? שומעים. עכשיו שומעים אותי? טוב, בוקר טוב לכולם. אני קודם כל תודה לאיציק אדרי, שהאמת היא שהוא הזמין אותי.
אני אתחיל דווקא מהיבטים מאוד לא נשיים, כלומר כשביקשו ממני לדבר על זה הרגשתי קצת לא בנוח, אני חושבת על עצמי כחוקרת, אני אף פעם לא חושבת על עצמי כאישה, כלומר זה לא אומר שאין לי מאפיינים נשים כמובן. אני חוקרת נושאים של שמירת סף, שזה הסדרה עצמית בקהילות, והאמת היא שהנושא של ויקיפדיה משתלב מאוד יפה עם הנושא של שמירת סף, כי בסופו של דבר כשאנחנו מדברים על עיוות כל כך גדול ביצירת תכנים, ותחשבו על זה שוויקיפדיה בעצם היא האתר בעצם החמישי בגודלו מבחינת הטראפיק, שזה אומר שתשומת הלב של המשתמש היא מאוד גבוהה. זאת אומרת שלא רק מדובר ביצירת תכנים, אלא גם בצריכת תכנים, שהיא מאוד הולכת לאורך קווים מסוימים. אז כשאנחנו מדברים בעצם על בניית קטגוריות, כמו שהמרצה האורחת דיברה עליה, כשאנחנו מדברים על כתיבת תכנים שמגיעים לאו דווקא במודע, מאיזשהם ערכים מסוימים, מאיזשהו תת מודע מסוים, מאיזושהי צורה של רקע חינוכי מסוים, אין ספק שזה יעוות גם את צריכת התכנים וגם את יצירת התכנים. עכשיו השאלה מה זה אומר בעצם? אני מתייחסת לזה מהיבט של כוחות, של מבנה כוח. עכשיו מבנה כוח גם קובע את המבנה של הרשת, ומבנה של הרשת עוד פעם, הוא יוצר רפרודוקציה, הוא משעתק עוד פעם את את הערכים שאנחנו גדלים איתם. כשאנחנו שומעים כל הזמן שנניח אישה לא יכולה להיות אישה כותבת, אלא היא חייבת, כלומר היא לא יכולה להיות כותבת, אלא אישה כותבת, איפשהו זה נכנס בתת מודע שלנו, איפשהו זה גם מתבטא בפעילות שאנחנו עושים ביום יום, ולא משנה אם אנחנו אישה או גבר לצורך העניין. אז מבנה הכוח בתוך הרשת, שהוא כאן נורא מעוות במקרה של ויקיפדיה, בעצם יוצר את המבנה רשתות בצורה מסוימת, וגם יוצא את המבנה החברתי, כלומר את הנורמות ואת הבסיס החוזי שעליהם אנחנו מתקשרים ביום יום. וזה כאן, יש פה את העיוות שצריך לתקן אותו, זה א'. עכשיו, כשאמרתי שפחות מעניין אותי הנושא הנשי, אני חושבת שכללית בויקיפדיה יש בעיה של אוכלוסיות, של קהילות מיעוטים. עכשיו לצורך העניין כמובן נשים הן לא קהילת מיעוט במספר שלהם, הן קהילת מיעוט בהתנהגות שלהם ובהכלה שלהם בתוך החברה. עכשיו אני לא מדברת רק על נשים, תחשבו על זה גם, יש גם אחוזים מאוד נמוכים של אפרו-אמריקאים, אנחנו יודעים את המספרים, יש אחוזים מאוד נמוכים של מוסלמים. עכשיו, מה זה אומר לגבי התכנים? כשהתכנים מגיעים מבית היוצר של הגמוניה מסוימת, וכרגע זה לא מעניין אם ההגמוניה הזאת היא לבנה, בעלת השכלה גבוהה, עם ג'נדר מסוים, מה זה עושה לנו ביום יום? ואני טוענת שזה עושה לנו הרבה מאוד. כי ויקיפדיה היום זה אחד המקורות החזקים ביותר בעצם לבניית מידע, לסנס מייקינג, לבניית משמעות לדברים. זה בעצם אחד המקומות הראשונים שגם אם אנחנו לא רוצים להגיד שאנחנו עושים את זה, זה אחד המקומות הראשונים שאנחנו מסתכלים עליו, לפני שאנחנו מתחילים לעבור במקומות אחרים. ומבחינתי יש לזה משמעות מאוד גדולה מבחינת, נקרא לזה, זרימת המידע בחברה. עכשיו, דבר אחרון שאני רק רוצה להגיד, לפני שאנחנו נמשיך הלאה, כי מן הסתם יהיו הרבה שאלות, בואו נחשוב גם על הנושא של סטורי טלינג, הנושא של נרטיבים, של סיפורים, של חברות. אנחנו בעצם מאבדים נרטיב שלם, שאנחנו אגב לא יודעים גם להצביע עליו, כי הוא לא נרטיב בהכרח מודע, אבל אנחנו מאבדים נרטיבים שלמים של אוכלוסיות שלא מוכלות בתוך השיח הזה, כי הן לא כותבות, שאנחנו בעצם, הנרטיבים האלה זה הסיפור שלנו כחברה, כחברה עולמית וכחברה ישראלית. וכשאנחנו לא נמצאים שם, תחשבו בעתיד, כשיצטרכו לפתוח את כל הוויקיפדיה ואת הערכים המסוימים, איזה סיפור יישאר להם. אני חשבתי על הנושא הזה דווקא בעקבות שיח שהיה לי לגבי מזרחים ואשכנזים בארץ, ופתאום שמתי לב שהרבה מההיסטוריה המזרחית של המאה ה-20 בעצם לא ידועה לי, למרות שאני ילידת ישראל, אבל מבית לבנוני סורי. לא יודעת, אני יודעת יותר על הרצל, אני יודעת יותר על ביאליק, על אחד העם, על בן גוריון, יותר מאשר אני יודעת בעצם מי היו האנשים שהובילו נניח את יהדות אסיה או את יהדות צפון אפריקה וכדומה וכדומה. אותו דבר גם בוויקיפדיה. אנחנו מאבדים נתח נכבד מהסטורי טלינג, מהסיפור שלנו כחברה, מהדוקומנטציה שלנו כחברה, מאיך התרבות שלנו צריכה להיראות. וזה מבחינתי אומר שאנחנו חייבים לעשות איזשהו שיפט, אבל על הפתרונות בנגלה הבאה. בהחלט. אוקיי, נעבור לישראל, באמת אולי נחדד את הנקודה, באמת הנושאים שמוצגים בתוך ויקיפדיה, בדיוק כמו שאת אמרת, כלומר, יש נושאים מסוימים שפשוט לא יעלו. באופן טבעי יש נושאים שגברים מעלים אותם, אנחנו יודעים שיש נושאים שהם לא מועלים, אז בעצם הם לא מופיעים ואז הם בעצם לא קיימים. כלומר, העניין הזה, זאת נקודה מאוד משמעותית לגבי מה אנחנו נחשפים אליו בויקיפדיה ומה לא. ישראלה.
שאולה. שאולה. אני אחזור לנושא הנשי, קרין עם הנושא הגלובלי, ואני אספר לכם סיפור קטן. הייתי לא מזמן ביום הולדת של בנות, אולי גברים לא יודעים מה זה, רק בנות, יום הולדת, כיבוד טוב, וכל אחת ביקשה מארחת שכל אחת תספר סיפור קטן על עצמה. וכשהגיע תורי אמרתי, ברשותכם אני אבקש עוד 5 דקות לפני שאני אספרת על עצמי. שלפתי את הטלפון החכם שלי מהתיק, הוא היה כנראה אייפד, אייפון באותה תקופה, ושאלתי למי מכם יש טלפון כזה, נשים בגילי. פרט לאחת, לכל 14 אנשים אחרות היה את הטלפון הישן, הקטן, הקונחייה, לאף אחת לא היה טלפון חכם. אם הייתי שואלת את השאלה הזו, אם הייתה נשאלת השאלה הזו בגילאי 30-40, קרוב לוודאי, אגב, אם היו שואלים את השאלה הזו בקרב גברים באותו גיל, אני מניחה שהיו שם 3-4, אבל עדיין לרובם לא היה. בגילאי 30-40, סביר של-50% היה טלפון חכם, אנשים והגברים היו מתקרבים, בואו נחזור לגילאי 16-20, לכולם יהיה טלפון חכם, אין הבדל בין אנשים לגברים. אם נעשה פעולה בזמן וניקח את הבנות בנות ה-16 שכולם יש טלפון חכם ונקפיץ אותם 40 שנה קדימה באותם תנאים ונשאל אותם למי יש עין אלקטרונית מצד ימין, אני מודיעה לכם שלאותם בנות שבזמנו היה להם טלפון חכם לא יהיה את העין אלקטרונית מצד ימין. מדוע? כי קרה להם משהו במהלך החיים שלהם. ואני אשמח להתייחס לנושא הזה מה קרה להם, אבל את זה אני אתן בהמשך. במתח. שאלת אותנו במתח, כפי שהבנת, אז okay. נחזור מהר להמשך. דאגלס. אוקיי, אז אני אמשיך את מה שכבר נאמר קודם לגבי גברים ונשים, והחשיבה שהיעדר נשים בוויקיפדיה זה בהכרח היעדר ערכים של נשים. דוגמה, ב-2011 נכתב הערך קונסילר, ערך לא טוב, לא משנה. אבל זאת דוגמה ספציפית שכנראה באמת נובעת מהנושא הזה. דוגמה אחרת היא יאנוש קורצ'אק, שנכתב ב-2004, ושותפתו לדרך, סטפניה וילצ'ינסקה, חיכתה עד שנת 2011 כדי להיכתב על ידי. כשהגעתי לערך של קורצ'אק וראיתי שאין קישור אליה, אפילו לא אדום, וזה נורא בלט לי. ואיכשהו ערך שהוא באמת מאוד נקרא, לא בלט לאף אחד אחר היעדר הזה. אז זאת סיבה אחת ללמה מיעוט של נשים מונע גם מידע שהוא לא רק נשי, so called. עכשיו, בנוסף לנושא הזה, יש את עניין השיח בתוך ויקיפדיה, שדובר עליו גם בהרצאה הקודמת. השיח הפנימי שהוא, אני גם מפעילת מערכת, שבהסגר זה אומר מי שנכנס לויקיפדיה וכותב ערך על משהו שהוא לא אמור להיכתב או משחית, אז יש מי שמוחק ועורך וחוסם, וזה אני אחת מהם, ואנחנו מיעוט שומר את הסף, ואנחנו מיעוט של 4 מול 30 וזה משתנה. בעצם דיברנו על היעדר נשים וכן הלאה, השורה התחתונה היא שהשיח בוויקיפדיה גם תורם לנושא הזה. יש נשים רבות שמגיעות, נתקלות בשיח גברי נוקשה. שוחחתי עם אחת ממפעילות המערכת שנמצאת כאן בהפסקה, ודיברנו על העניין שברגע שעונים בצורה קשה מהצד השני, אז פתאום מקבלים איזשהו רספקט. זאת אומרת, אם אתה מחזיר חזרה באיזשהו שיח קשה, שהוא גברי, אז באמת יורדים ממך או דברים משתנים לטובה. אז זה בעצם איזשהו אילות שעל זה כבר נדבר על מה צריך לעשות כדי שנשים תמשכנה לכתוב ובכלל תיכנסנה לויקיפדיה. אוקיי, okay, יופי, תודה. עכשיו אנחנו נעבור באמת לרונית, שבאה אולי מזווית קצת אחרת, פחות ויקיפדיה, יותר סלומה. כן, אני לא מכירה את מאחורי הקלעים של ויקיפדיה, אבל אני עורכת את אתר הנשים סלונה, ואני פשוט יכולה לספר מהניסיון שלנו איך הדברים נראו. כשאנחנו בעצם הקמנו את האתר לפני 3.5 שנים בערך, לא היה מקום ברשת שנשים יכלו לבוא לידי ביטוי ולהתבטא בטווח רחב של נושאים, זאת אומרת, לא נושאים נשיים קלאסיים, לא דיאטות, ליפסטיקים, אלא גם דברים שקשורים לאיך שאנחנו תופסים את המציאות, דברים שקשורים לחינוך, לאקטואליה, ביטחון, כלכלה, חברה, צדק חברתי, דברים הומניים יותר.
רוב האמצעי המדיה השונים הם בשליטה גברית, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל רוב כותבי מאמרי הדעות בעיתונים המסורתיים הם, יש רוב גברי מוחלט, ואנחנו ראינו שיש צמא, יש ביקוש, נשים רוצות להתבטא, נשים יכולות להתבטא, ולמרבה הפלא זה גם it pays for us, זאת אומרת, זה משתלם לנו, כי יש לזה גם טראפיק, זאת אומרת, זה לא שנשים מתעניינות רק באופנה או רק באוכל, אנחנו רואים שגם הדברים שאנחנו מייחסים להם יותר חשיבות, הם משתלמים לנו, ובהדרגה הם מביאים יותר נשים לתוך השיח הזה. בנוסף לזה, כשהקמנו את האתר, היו מעט מאוד בלוגריות בגילאים הבוגרים. היו פלטפורמות מוכרות שנשלטו על ידי אנשים, נשים צעירות יותר, ולא היו נשים בלוגריות בגילאים הרלוונטיים שלנו. הגישה שלנו להגיע אליהם הייתה גישה אחרת, לא לשפוך עליהם את הטכנולוגיה ובואו תתמודדו, אלא תמיכה מאחורה, זאת אומרת יצירה של ממשק, שמתאים גם לטכנופוביות. ויש הרבה נשים שיש להם עקבות טכנולוגיות. אנחנו רואים גם בארצות הברית שאנשים הם late adapters, זאת אומרת, הן נכנסות לכל הפיתוחים והשכלולים, כולל e-commerce, בשלב מאוחר יותר. לפני 5 שנים, מה ששלט ב-e-commerce האמריקאי, זה ספרים, וטכנולוגיה, מכשירים טכנולוגיים. היום מה ששולט באי-קומרס זה אופנה, אופנה, ביוטי וכולי. זאת אומרת, ברגע שהן נכנסות, הן כוח מאוד מאוד חזק. אז הגישה הייתה אחרת, הגישה הייתה לדבר אליהם, לפנות אליהם, להזמין אותם, לייצר איזשהו מערך תמיכה מאוד מאוד גדול עם גישה פסיכולוגית, זאת אומרת, כשמדברים עם נשים, ועלו פה הרבה הרבה דברים בהרצאה הקודמת, שאני מאוד הבנתי והזדהיתי. נשים לא אוהבות את הווכחנות הזו, את ההתנגחויות. גם כשאנחנו, נגיד, חושבות שאיזשהו בלוג או טקסט באתר, הוא לא מתאים או לא נכון, הגישה צריכה להיות, הדיאלוג הוא מאוד רך, הוא מאוד מבין, ואנחנו רואים שזה משתלם מפני שאנחנו בעצם נוצרה שם קהילה. הקהילה הזו היא מאוד מאוד מיוחדת, אם תסתכלו בדרך כלל על פוסטים בבלוגים של סלונה, אתם תראו שהטוקבקים, הם לא נגטיביים, הם לא שליליים, הם תומכים, הם מעודדים, הם מקבלים, וזה חלק מאווירה שלמה שנוצרה שם, נוצרה אצלנו באתר, שהיא באמת מאוד מיוחדת. כשקראתי באמת על הבעיות של ויקיפדיה, שהן אגב לא יוצאות דופן בארץ, זאת אומרת, זה משהו באמת בינלאומי ממה שאני מתרשמת, העניין של הסגנון וההתנגחויות ואיזושהי כוחניות גברית, זה מאוד מפריע לנשים בכל העולם. גם הביטויים שהם לפעמים ביטויים מיזוגניים, והדוגמה הזו שהיא נתנה דוברת לגבי סצנות אונס בסרטים שהוצגו כסצנות סקס, אלה דברים שצריכה להיות איזושהי מדיניות על שתומכת בסוג של סגנון דיבור, סוג של סגנון כתיבה, ובסופו של דבר זה ישתלם, כי כשנשים נכנסות לפלטפורמות האלה, הן אוהבות לדבר, הן אוהבות לשתף, הן אוהבות להביא, לסחוף איתם עוד חברות, הן מחויבות יותר. היום אנחנו יודעים שיש 800-900 אלף גולשות ישראליות, בערך חצי מהן נמצאות בסלונה, 400 אלף גולשות בחודש, וזה דבר שקרה תוך 3 שנים וקצת. אני בטוחה שיהיה עוד מה להגיד, נמשיך. זה נתון, הייתי אומרת, משמח ועצוב.
משמח בכמות, והמובן זה שאנשים מרגישות מאוד נוח בתוך חברות שלהם, בתוך המסגרת שהיא מיועדת לנשים, יודעים, באתר שלך. שכאשר נכנסות למרחב הווירטואלי המגוון, הן מצטרפות, יוצאות. אני לא בטוחה, מפני ש-70% מגולשי פייסבוק בישראל זה נשים. כן, רציתי ל... וזה מרחב שהוא פתוח. 75% מנשים בכלל נמצאות ברשת. כלומר, נשים נמצאות ברשת, אנחנו מבינים את זה, זה דבר ידוע, אבל... לכן אנחנו מבינים שיש משהו דווקא בשיח בוויקיפדיה שהוא, כמו שאמרת, אולי נתייחס למה שאמרת, כנראה אלים במיוחד, טכנולוגי מדי, ומייצר בדיוק את המקום הזה שהוא בעייתי, אז צריך להבין את זה ולנסות לשבור את זה. יעל, אתה אחרונת הדוברות שלנו בסבב הראשון, בתור מישהי שככה יותר פעילה, בואי תספרי לנו, ואם אפשר גם קצת באמת להתייחס לישראל, לדברים שאת מכירה כאן שמאפיינים גם אותנו. קודם כל אני רוצה להוסיף למה שאמרו פה כבר ולחדד איזושהי נקודה שככה אני מסתכלת עליה אולי קצת שונה מנקודת מבט של אחרות. אני מחלקת את הבעיה קצת, אני מפרידה אותה בין משהו שמתייחסים לויקיפדיה כאל איזושהי פעילות שיש לה אופי מסוים וכמו כל פעילות, היא יכולה להיות מתאימה יותר לגברים או יותר לנשים, וזה בפני עצמו, אני לפחות לא רואה בו משהו שהוא לא בסדר. זאת אומרת, זה שוויקיפדיה או הכתיבה בוויקיפדיה, יש לה אופי מסוים שמושך יותר גברים או גברים מסוג מסוים, או אנשים מסוג מסוים, אני לא רואה בזה בעיה, ואני אוהבת לתת את הדוגמה של, למשל, כדורגל שמושך הרבה יותר גברים מאשר נשים, ויש דוגמאות הפוכות, וזה לא אומר שמשהו לא בסדר עם הכדורגל בגלל שיש בו יותר גברים, ובמובן הזה עצם הרצון להביא לאיזשהו שוויון הוא לטעמי מלאכותי. הצד השני של הבעיה הוא מאוד מאוד ספציפי לויקיפדיה כמיזם שיוצר ידע, והמטרה שלו זה איסוף כל הידע האנושי. ובמובן הזה החוסר של נשים הוא פוגע במטרות המיזם. ולכן אני אולי זה מחדד קצת מבחינתי לפחות את העיסוק שלנו בבעיית הנשים בויקיפדיה לעומת אולי בעיית נשים שהתייחסו פה אחרים שהיא כוללת יותר ברשת או בכלל בחברה ואולי הפתרונות הם קצת שונים ואולי לא אבל זה משהו שכדאי לחשוב עליו לגבי ישראל, בדרך כלל דברים שמיוחדים לישראל משייכים או לאופי הישראלי המאוד חוצפני או לצבא, שהוא משהו ייחודי פה, אז יכול להיות שנשים שעברו צבא משהו מעצים במובן הזה, אבל זה ככה שליפה מהמותן. אוקיי, זה בהחלט, זה דורש מחשבה, כי נשים בישראל מצבם לא יותר טוב. בשום מובן, בשום צורה, אין אף סטטיסטיקה שמראה שאנחנו יותר מפותחים כמקומות אחרים, ולכן יש כאן אולי משהו שהוא כן קצת יותר מעניין, אולי מבחינת גיל, אולי מבחינת אפשרויות, כלומר, מה יש בישראל שמאפשר ליותר נשים להשתתף בדבר הזה. לפני שאני ככה אעבור אולי לסבב השני, שגם מנסה קצת לדבר על פתרונות, יש איזושהי שאלה מהקהל שהייתם רוצים לשאול את הנשים שלנו, ואני ככה מסתכלת עליך, אבל אני אומרת שגם מתוך מבט על הקהל, מה אחוז הגברים והנשים בה? אנחנו רואות את זה טוב, זה מאוד בו, 20% גברים, 80% נשים. כן, אז לגבר הראשון, בבקשה. זה ברור, כי הנושא הוא כזה ש... אף אחד מכן לא התייחסה למחקר או ממצאי מחקר שפורסמו לפני שנתיים שדיברו על הנושא הזה של למה נשים מעטות לכתוב ואותו מחקר פסיכולוגי טען בסופו של דבר להקרן למנות או קרן מקימדיה שנשים מעטות לכתוב עקב החשש שבקשה לאנטר בסופו של דבר כל מה שהם כתבו ייחשף לעולם בן רגע
בעוד גברים אומרים נעשה את זה, מקסימום מישהו אחרי זה יתקן את זה או ישנה את זה. ומההיכרות שלי עם כותבות באמת משהו שבא לידי ביטוי בכתיבה היומיומית של נשים. כלומר, נשים חושבות הרבה יותר לפני שהן בסופו של דבר כותבות ושומרות את מה שהן כתבו, נוטות לכתוב יותר במה שאנחנו קוראים ארגז חול או דף טיוטה לפני שהן מפרסמות. ואני חושב שראוי להתייחס גם לאספקט הזה במה שקורה פה בעצם. אם נפתור את הבעיה הזאת של הסרת החסם הזה, החשש מפני הכתיבה, אולי בעצם נוכל לפתור את הבעיה הזאת, או שאולי לא. קצת מתחבר למה ש... כן, אז נשאל שתי שאלות, יש פה מישהו שתשאל עוד שאלה ואז אנחנו נענה. כן. היא רוצה להתייחס למה שהוא אמר, נכון? אני רוצה לחדד את מה שהוא אמר, ולהתייחס גם לאמירה, לסקר של הרב בארצות הברית שהציגה גברת... בסקר שהרחוב בארצות הברית שמו לב שנשים שלא לגמרי יודעות משהו, פונות don't know. נכון, בדיוק. אנחנו יודעים במהות שנשים נתגלות מגברים בתהליכי למידה, בתחומים מסוימים לפחות למידה, כשאישה לא מבינה משהו, היא לא תסיים בלמידה עד שתבין אותה עד תום. כן. לגברים או לבחורים, במקצועות הריאליים למשל, התייחסו למשוואות, התייחסו לכל הצד הטכני, בלי להבין את המהות. Okay. הבנות לא, הבנות צריכות להבין. ונכון, אני חושבת, אני אעשה העברה גם בכתיבה, עד שמישהי לא משוכנעת שמה שהיא כתבה מספק אותה אטום, היא לא תעשה שגר. לגבר אין בעיה. אוקיי, נכון. זה קצת מתחבר באמת למה ששמענו בהרצאה הראשונה. רגע, שנייה. כן. אני חושבת שאולי זה אחד הפתרונות שלפחות בהתחלה התגובות צריכות להיות תגובות נשים. אני חושבת שבאופן הזה יהיה יותר קל לאישה לקבל, לתקן, ורק עם הביטחון, עם הזמן, היא תוכל להתמודד גם. אוקיי, תודה. עכשיו אני פונה אליכם. תכף אנחנו נמשיך בשאלות, רק רציתי ככה קצת באמת לחדד את הנושא הזה. התייחסתם כרגע, רציתי איזו שאלה גברית, אבל התייחסנו באמת לנושא ששמענו מקודם בהרצאה, יותר על המהות הנשית, יותר רצינית, יותר יסודית, יותר רוצה לדעת בדיוק, ורק אז היא תענה על השאלה. אם היא לא יודעת, היא תעיז להגיד, אני לא יודעת, לעומת... זאת אומרת, משהו בהבדלים המגדרים האלה שאנחנו מכירים. אני אשמח לענות. אני חושבת שאין כאן מטה קסמים, ושלא אם נגיד לנשים תהיינה יותר פתוחות בעצמן, העסק הזה ישתנה. אני מאמינה שמרגע שמסיימים את תהליך הלמידה הפורמלי, תיכון ותואר ראשון, הנשים, כל אחד יוצא לדרכו, ובעצם תהליך ההתפתחות תלוי באדם עצמו. הנשים עסוקות באותה תקופה, משקיעות הרבה מאוד אנרגיה בזוגיות, בילדים, היכולת שהם לצאת עם מקל ותרמיל, לחקור את העולם, להיכנס למשימות חדשות, להתעמת עם מציאות חדשה, היא הרבה יותר נמוכה. הנשים פחות, הרבה פחות מתפתחות מהגברים בתקופה מקבילה. הגבר יוצא לעבודה, הגבר זמנו בידיו. זה לא שנשים לא כותבות בוויקיפדיה כי אין להם זמן. נשים לא כותבות בוויקיפדיה כי בזמן שהן היו צריכות להתפתח הן היו עסוקות. כלומר לנשים נוצר גאפ התפתחותי בגלל איקס שנים שהן נמצאים מחוץ למעגל שבו הן יכולות ללמוד, לחקור. ולכן הן באיזשהו מקום נסוגות לדעתי אחורנית, הן פחות אמיצות, הן מפתחות חוסר ביטחון, ולכן כשמגיעים לגיל נניח 40-50, הן נמצאות מאחורי הגברים בידע המקצועי שלהם, בביטחון העצמי שלהם וביכולת שלהם. ודבר דומה גם קורה לאוכלוסייה מבוגרת. כלומר, יש איזשהו קווי דמיון בין ההתפתחות המקצועית של נשים למה שקורה לאנשים בגיל מבוגר, שקצת מאבדים את הביטחון, שקצת מאבדים את אולי את יכולת הלמידה,
ואם נסתכל על התנהגות של נשים במידה מסוימת, בהתנהגות של אוכלוסייה מבוגרת, יש קווי דמיון, בגלל שלכל אחד הוא איבד משהו לאורך הקריירה. ולכן לדעתי, נשים מגיעות לישורת המסוימת הזו במצב נחות יותר. עוד מילה אחת, אני מלמדת במכללה, אני מלמדת מקצוע ששייך להנדסת תוכנה, ספרתי את היחס בין תלמידים לגברים, יש לי שליש נשים, שני שליש גברים. כעת הנשים בממוצע טובות מהגברים, כי אישה צריכה להיות מאוד פתוחה כדי ללכת וללמוד מקצוע טכנולוגי, בעוד שהגברים, אוקיי, הם הולכים ללמוד. אבל רק שליש לעומת שני שליש, וזו אוכלוסייה צעירה, אוכלוסייה שעדיין לא סבלה מהחברה, עדיין לא משוחדת, אבל עובדה שהנטייה שלנו היא פחות טכנולוגית כנראה, ויותר חברתית וכולי. אני מאמינה בזה. אוקיי. פרובוקטיבית. יאללה. טוב. Go for it. אני מסרבת להיכנס לקטגוריזציה של נשים וגברים. להגיד שלאישה יש חוללות עצמית, למי שלא יודע את הכללה הזאת, זה self-efficacy באנגלית, זאת אומרת, התחושה שאני כן יכול לסיים משימה מסוימת גדולה יותר מגברים באופן כללי, אני לא מסכימה לזה לחלוטין, למרות שאני עושה הרבה מחקרים, ולפעמים יוצא ההבדל הזה. אדם יש לו המון זהויות. אנחנו נשים, גברים, אנחנו על רצף עדתי, על רצף דתי, על רצף גיל, יש לנו ברוך השם, כל אדם יש לו הרבה זהויות וכל אדם מגדיר את עצמו מבחינת הזהויות והחשיבות של הזהויות בצורה אחרת. יש אדם שהגדיר את השייכות ואת הזהות הפרופסיונלית שלו לפני הזהות בכלל המגדרית או הזהות הדתית, הזהות הישראלית, הלאומית, מה שאתם רוצים. אז לבחור אחת מכל הזהויות האלה ולהגיד, טוב, כל הנשים כרגע הם במצב נחות, אני חושבת שאנחנו עושים עוול לכל קהילת הנשים, כמו שאנחנו עושים עוול לקהילת הגברים אגב. זה פשוט, אמנם זה הכנס, אבל... אז טוב, זה היה מולד פרובוקטיבי, לא... ביקוח עתיק יומין הזה. כנראה. זה א', אנחנו רואים את זה, אגב, גם אני באוניברסיטה, באוניברסיטת וושינגטון, שאגב מתגאה בניסיון לגרום לשוויון, אם אתה מסתכל על פרופסוריות מלאות, אנחנו עדיין 10%, נכון. אז יש המון גורמים. אל לנו לבלבל את הגורמים ולהפיל, כלומר, הגורמים זה רצף של גורמים, וזה לא רק גורם אחד, כי נשים הם נשים, ולכן הן לא נמצאות בתוך, נניח, בתוך מקצוע מסוים, והן לא הגמוניה. אז זה דבר ראשון. דבר שני שרציתי להגיד, זה כל עניין גם של אחריות. כלומר, בסופו של דבר אנחנו שואלים את השאלה הסופית, מי אחראי לצמצם את הפער הזה? בואו נקפוץ שלב אחד קדימה. וציינת את הנושא של הטכנולוגיה. הטכנולוגיה זה לא מתק סמים, ואנחנו יודעים את זה, אגב, גם בנושא של אוריינות דיגיטלית ואוריינות אזרחית, נתנו להם את הטכנולוגיה, if you build them, they don't come. זה לא מה שיפתור את הבעיה. הבעיות הן בעיות חברתיות, והטכנולוגיה רק יכולה לעזור. אני כן חושבת שוויקיפדיה כארגון יכול ללכת צעד אחד קדימה לקראת לא רק עוד פעם נשים, כל המיעוטים שלא מאורגנים בפנים, וכל מיעוט יש לו את הדברים, את המאפיינים שלו, ולחפש את הדברים שכן יעודדו את ההשתמשות ואת העבודה. הוזכרה פה ניסיון לתת לנשים קודם נניח לדבר. אז יש לנו בבירור נושא של דיזיין, שהוא גם דרך הטכנולוגיה, אבל יש גם עידוד השתתפות, שהוא לא רק, עוד פעם, הוא לא רק לנשים, הוא גם לאוכלוסיות שמתקשות באוריינות דיגיטלית. אז אני מתנצלת אם הרסתי למישהו. בהחלט. רונית רוצה להוסיף משהו. עוד דקה. אנחנו תכף נעשה פינג פונג גם עם הקהל. אני מסכימה עם קרין שצריך באמת לחפש את הדרכים שכל המיעוטים השונים יבואו לידי ביטוי. זה באמת לא רק עניין של נשים וגברים. אבל יש כן הרבה דרכים, וצריך למצוא את הדרכים הספציפיות לכל קבוצה. עכשיו, למשל, אני לא מתמצאת במאחורי הקלעים של מה שקורה בוויקיפדיה, אבל נתנה פה דוגמה המרצה הקודמת על קבוצה פיזית שקיימת בגליל, וזו אחת הדרכים. עוד פעם, אני מקישה ממה שאנחנו עושים, אנחנו עושים מפגשים פיזיים לתמיכה בבלוגריות שלנו. יש גם מדריכים מאוד מאוד מפורטים באתר עצמו, וזה דבר אגב שחסר בוויקיפדיה. לכל מי שרוצה, כל מי שרוצה גם, אנחנו לא מונעים מגברים להיכנס, כל מי שרוצה לפתוח בלוג, יש מדריך מאוד מסודר איך לעשות את זה, יש מדריך איך להעלות תמונות, יש מדריך איך להפיץ, ויש מפגשים פיזיים של תמיכה.
כל פעם שיש קבוצה חדשה של נרשמות ונכנסות, אנחנו מלמדים אותם, ואם מישהי רוצה לבוא עוד פעם ולשאול שאלות ספציפיות, קונקרטיות, יש אחת לחודש מפגש, ותמיד, תמיד יש נשים שבאות, והמפגש הפיזי במציאות האמיתית הוא לא, אין לו תחליף, זאת אומרת, הוא שווה הרבה יותר מכל התקשורת האינטרנטית, שיש לה את הערך שלה כמובן, אבל המפגשים הפיזיים האלה, אנחנו מייחסים להם חשיבות מאוד מאוד רבה, ואני חושבת שבארץ שלנו, במיוחד שזה יחסית מקום קטן, אפשר לייצר קבוצות תמיכה, אפשר לייצר מנגנון של חניכה, נגיד עורכת או כותבת ותיקה יותר בוויקיפדיה, יכולה להנחות, ושוב, זה לא רק נשים, זה יכול להיות מגזרים שונים, ספציפיים, בשביל לעזור, בשביל לתמוך, בשביל לתת פתרונות, כי השאלות הן רבות, במיוחד שמדובר על ממשק טכנולוגי שהוא, אני מבינה, מאוד לא ידידותי. ראיתי אותו, ניסיתי, ראיתי שזה לא כל כך כיפי. שזה גם דבר שאפשר לחשוב עליו, איך לייצר את הממשק הזה שיהיה ברור יותר, אולי עם איזה מקרא בצד, יש דברים ש... גם בתהליך. אני, גם אוקיי. אני, לא בא לי להתעסק איתם, לא בא לי לשאול. כן. לא. בבקשה. שמקבלת דברים, יש המון הדרכות שאנחנו עושים. למשל, אני מטפל במיזם, כתיבת ערכית למטלה אקדמית עם אוניברסיטת חיפה, פחות למדעי אירופה, יש כל מיני. אני מעבירה שם הדרכות, אני מלווה, השנה למשל יש סטודנטיות מלימודי נשים, אני מלווה תואר שני שקיבלו הרבה ערכים על נשים. אחת אחת, אני מלווה, אני מדריכה. מה שאת מתארת... קראתי על הפרויקט הזה, כן. קיים בוויקיפדיה, זה פשוט לא נכון. לא, זו כנראה הסיבה שבארץ יש יותר כותבות, אבל אולי לא מספיק, אולי צריך יותר. אני לא אמרתי שאין, אני אמרתי שאפשר לעשות. כן. אז את סיפרת על האתר שלך, אבל את לא מכירה את ויקיפדיה. אני רוצה שתשמעי את תמר שנכנסה, ואיך היא התקבלה. כן, היא עורכת חדשה. בבקשה, תמר. במקרה, היא צריכה לכתוב ערך על מוסד שאני מתקדת בו, קודם כל, המדריכים שם, אני מתכוונת ההוראות בצד, הם כל כך עמוסים ועשירים, שזה פשוט בלתי נתלה, זה קיים. נוסף על זה, שכמעט יכול, שהתאבתי בעצמי את הערך, מיד יש לך הפנייה, אתה צריך עזרה, גש לחממה. ניגשתי לחממה. גש לפה, גש לשם. רשימה של 10 אנשים שתפנה אליהם כרגע בקישור, ויעזרו לך. בלי להכיר, וקיבלו אותי בכאלה זרועות חמות, בכל עצה, בכל פיפס, לא עברו 10 דקות, כבר הייתה תשובה. פשוט הממשק הזה של התמיכה, אני לא ראיתי שום דבר כזה באף אתר שאני... אז קודם כל זה נורא מעודד וזה נורא יפה, ואולי צריך לתקשר את זה יותר, כי בכל זאת אנחנו מדברים פה על סיטואציה שאין מספיק נשים שכותבות, ואנחנו רוצים להביא למצב שיותר נשים יכירו את זה וידעו וירגישו ביטחון וירגישו רצון וירגישו חלק מהקהילה הזו. אז אולי לא יודעים מספיק על התמיכה הזו, אולי לא יודעים מספיק על האפשרויות האלה. עכשיו את אומרת, הייתי צריכה לכתוב. השאלה היא, למה היית צריכה? כי נשים, אני בטוחה אם אנחנו מדברים על... אוקיי, אז אם אנחנו מדברים על פורום כזה של אנשים שבאים על בסיס התנדבותי, על בסיס הרצון שלהם, על בסיס הזמן הפנוי שלהם, לתרום מהידע שלהם, הם צריכים לבוא מתוך רצון, לא מתוך צורך. והרצון הזה, ברגע שהוא נתקל בממשק הטכנולוגי, הוא צריך... לרצות אותם, זאת אומרת, הוא צריך לבוא לקראתם. הן צריכות להרגיש שברגע שהן רוצות, זה אפשרי, ככה ב... ובכל זאת...
אני, זה מאוד משכנע, זה מאוד משכנע, ובכל זאת אין מספיק נשים. נכון, אז בואו רגע נעצור שניית הדיון בנקודה הזאת, ואני תכף כן, ייתכן, דרך אגב, מה שאת אמרת, המסקנה היא שאולי באמת אם בישראל יש יותר נשים, אולי כי באמת בישראל יש את סוג התמיכה שאתם דיברתם עליהם, זה יכול להיות אחד ההסברים, אפילו הסבר מאוד הגיוני. כן, בבקשה. רגע, אני, אוקיי, אני פשוט הסתכלתי עליו למעלה, אני אחרי זה אבוא אלייך. אני מנסה לאזן קצת בשיח הנשי והגברי. אני שואל את עצמי, שאלה יותר עמוקה, כאילו זה, למה זה כל כך מפריע לנו שיש פחות נשים שכותבות בוויקיפדיה, והאם אין פה איזשהו ניסיון באיזון הזה לקבל דווקא את חוקי המשחק הגברי, שיצרו את ויקיפדיה ואת האינטרנט כמקור כל כך מרכזי בחיים של כולם. הסתבך. ואני דווקא... אבל אני דווקא חושב, נניח... שאלה, הייתה בהרצאה הקודמת? לא. אני חושבת שקיבלנו שם הרבה מאוד תשובות לשאלה. אז אני לא בטוח שזה שווה, הדבר היחיד שהוא בעייתית אליי זה ההשפעה הגדולה של ויקיפדיה על התפיסות שלנו ועל החינוך שלנו, ואולי זה בא בעיקר מכל זה, זה מה שצריך לטפל בה, אבל לא בהכרח צריך לטפל בה בזה שנשים תהפוך להיות גבריות, אם זה חסר יותר יותר. אז זאת לא תכונה גבריות. דגלס, רוצה לענות? בואי תעני. לפני שהוא יסתבך יותר מדי, בואי תעני. אני אלה בעדינות. לא לגמרי הבנתי אם זאת הייתה שאלה או אמירה, זה בואו נתחיל בזה. כאילו זה היה יותר... עכשיו הבעיה, אחת הבעיות שדיברתי עליהן זה, והם דיברו על זה גם כאן, הדרה של כל או כל מה שקרוי מיעוט או לא מיעוט או מיעוט לפי הגדרות מסוימות, היא בעייתית, כי יש, אתה נהדר ידע של אותו מיעוט וערכים נוספים. נתתי דוגמה של יאנוש קורצ'אק וערכים כאלה. עכשיו, פה זה לא נשי. אני לא כותבת ערכים נשיים במובנם. אני כותבת על אנשי חינוך, שאני אפשר להגדיר חינוך כנשי או לא נשי, זאת האהבה הגדולה שלי. וכן, אומנות גם, זה קורה. אבל אז אתה יודע, אז יש צייר כמו ליסיאן פרויד, לא היה קיים בעברית עד שלא הגעתי אליו. והוא זכאי לערך, הוא... את עשית את זה? כן, צייר מאוד מאוד נערץ, מוערך וכן הלאה, והוא זכאי לערך, הוא גבר, באופן כללי שכזה, ומידע גברי גם נהדר מוויקיפדיה, אז זה מין משהו שצריך לחשוב עליו. כן. כלומר, הטענה שלך היא בעצם טענה שאנחנו מכירים אותה הרבה מהטכנולוגיה. אתה אומר, יש פער, יש עיוות של השוויון. אגב, ברור לכם שכשמשהו פתוח הוא לא שוויוני, במיוחד ברשתות חברתיות ובאינטרנט, אני תמיד אומרת את זה. שלא לבלבל פתוח ושוויוני. עכשיו אתה אומר, זה לא שוויוני, בואו נשאיר את זה לא שוויוני, זה בעצם הטענה שלך, מה יכול לקרות? אני יכולה לקנות על הטענה, זאת אומרת, לא הטענה שלי. הטענה שלי שכל עולם האינטרנט, הוא לא נשלט לתוך משחק גברי, ולהגיד, אנחנו רוצים להתחבות בתוך המשחק גברי, אני אומר, כל החוקים של המשחק הזה הם גברי והם לא טובים, הם לא הפנים ולנסות להגיד, אני בתחרות של הגברים רוצה להיות שווה, זאת טענה שהיא בעיניי שווה ובמקום זה בואו נשנה את הכללים הבסיסיים, נחשוב, לא יודע מה, ויקיפדיה, לא יודע מה, אבל הכללים של המערכת, אני לא רואה שזה, זאת הטענה. אוקיי, טוב, אני לא רואה את הכללים ואת המבנה של ויקיפדיה כגבריים פרסה, אני כן רואה את מאבקי הכוח שיש מאחורי הקלעים שמשתקפים דרך הטוק פייג'אים והדברים האחרים כמאבקים שבדרך כלל נוטים, גברים נוטים להיות יותר פעילים שם. אבל אני כן חושבת שחשוב מאוד להגיד את הטענה הבאה. ויקיפדיה זה אתר מאוד חזק בכוח ההשפעה שלו על החברה. וככזה האחריות היא כן לצמצם את הפער. בניגוד, יעל, את אמרת קצת, אנחנו עושים משהו מלאכותי. נכון, יכול להיות שבדרך כלל אנחנו עושים משהו מלאכותי, אבל במקרה של ויקיפדיה אני כן חושבת שחשוב לעשות את הדבר המלאכותי. עוד פעם, כי האתר הזה מתעד את החברה שלנו, לא רק את ישראל, את החברה בכללותה.
ואז כשאתה מתעד רק נרטיב אחד, אתה תמצא את עצמך בבעיה בעוד כמה שנים, ולכן יש את החשיבות כן לעשות את ה... ליצור את השוויוניות הזאת, גם אם היא קצת מלאכותית. אני אנסה לענות על, אולי על מה שאתה טוען. אני חושבת שזה באיזשהו מקום ביצה ותרנגולת. זאת אומרת, ברגע שיש יותר גברים, השיח או ההתנהלות נהיית גברית, ואז כדי שנשים להיכנס למקום הזה, הן צריכות לעטות תכונות או התנהגות גברית. אבל אנחנו צריכים לשאול את עצמנו על מי האחריות פה לשנות העניין הזה, כי ברגע שנשים נכנסות, גם אם הן בהתחלה נכנסות למערכת הזאת תוך כדי מעטה של של מה שצריך בשביל להיכנס, בסופו של דבר זה הדבר היחיד האמיתי שיוכל לשנות את זה לאט לאט. נשים שיכנסו במקרה הזה לוויקיפדיה, לשיחות בוויקיפדיה, ישנו את האופי השיחות, את אופי ההתנהלות. בוודאי אני לא חושבת שמישהו חושב פה שנשים צריכות להפוך להיות גברים כדי להיכנס לוויקיפדיה. חלק מהבעיה שלנו במימוש של הרצון שלנו להביא עוד נשים, זה המצב הנוכחי שדורש מנשים איזושהי התנהגות שהיא לא טבעית להם אולי, אבל זה משהו שלאט לאט צריך לעשות, והוא צריך לעשות לפי דעתי על ידי נשים שנכנסות לתוך העניין הזה ומבפנים משנות את העניין הזה, כמו בהרבה תחומים שבהם נכנסו נשים במהלך ההיסטוריה לאט לאט, עד שנראה שינוי. ואם אפשר גם משהו? נשים משאירות נשים בוויקיפדיה. מהניסיון האישי שלי, את הערך הראשון שכתבתי, שהיה די עלוב, מחקה גברת חנה, אבל מיד העברת לארגז חול, מבחינתי הוא נעלם, אני לא ידעתי מה קרה שם, אבל מיד כשזה נעלם ולא הבנתי מה קורה, קיבלתי הודעה בדף השיחה שלי, ולאחר מכן גם סיוע, זאת אומרת, תמיכה, היו לי כל מיני שאלות, אחר מכן העליתי גם ערך, ועוד ערך, ועוד ערך, ועוד מאות ערכים, וזהו, ואישה ישירות, אני יכולה להגיד שעשיתי את זה גם עם נשים אחרות שנתקלתי בהן, והגבתי בדרך מסוימת, שיכול להיות שמישהו אחר, באותה קונסטלציה, היה פשוט מוחק את הערך, וכותב לי איזה משהו מאוד מאוד לקוני ויבש, מה זה? לא, אני משתדלת להגיב נחמד לכולם, פשוט יש גברים שלא מגיבים נחמד לכולם. דרך אגב, דאגלס, יש גם. אנחנו לגמרי מתבלבלים, אה? זה חלק מהעניין, כן. אני רוצה עוד להגיד, אני, יש לי ניסיון, כתבתי ערך, נתקלתי בתגובה מאוד קשה, מאוד צוננת, בדקויות של זכויות יוצרים שהיו לא רלוונטיות, בסוף מישהו מאנשי ויקיפדיה הבכירים התערב ופסק לטובתי, אבל חוויה שיצאתי איתה הייתה לא נעימה. מה? לא שמעתי. איזה ערך? על סבי בן ציון קץ, ומי שהתערב זה דוד שי, שלא ידע שאני הייתי מעורבת בזה, כי סרבו לתת לי להשתמש בציטוטים מפרס סוקולוב מלפני 60 שנה. על כל פנים, השיח הגברי בוויקיפדיה הוא לא פשוט, הוא אלים, סביבה גברית לפעמים מייצרת אלימות, אני נתקלתי זה בעוד סביבות, ואלימות גברית קשה לנו, ואנחנו יוצאות ממנה, וזה לא פשוט. אוקיי, כן. אני פה מאוד שכדאי לשתף אותי. אז אני אספר על העובדה שלא נמצאת באף סקר, ואף אחד לא דיבר על זה. אני כותבת בוויקיפדיה רוסית בנושאים קשורים לישראל, ובוויקיפדיה רוסית יש קבוצת אנשים שכותבים על ישראל, יש פרויקט ישראל, ובפרויקט הזה נרשמו בסביבות 20 אנשים, שכשנכנסתי בשנה 2010 הייתי אישה הראשונה שם. ואחד, אז אתם יכולים להשוות 5% בערך, בהשוואה ל-24 בממוצע בישראל, זה אומר משהו, לא יודעת מה אתם תחליטו. עכשיו יש עוד אחת. בעוד שנתיים הופיע עוד אחת שעובדת מעולה ממש, מתרגמת מעברית ומאנגלית המון ערכים, טוב מאוד. ולא יודעת מה זאת אומרת, אבל יש הבדל כזה דרסטי, ועוד משהו בקשר
מה זה תכונה ג'נדר ותכונות אחרות. אנחנו ישראלים בתוך ויקיפדיה רוסית, והעובדה הזאת היא הרבה יותר חשובה מזה מי בינינו גבר ומי אישה. נכון. כן. למען הגילוי הנאות, יש לי בלוג, אמרתי שיש לי בלוג בסלונה, שקוראים לו די לחינוך. אני חושבת שמה שאנשי ויקיפדיה צריכים לשאול את עצמם, יש עכשיו באמת קבוצה גדולה של נשים שכותבות. עכשיו, למה, אני לא מבקיעה במספרים בדיוק, אולי רונית יודעת, יש 4,000 בלוגים ב... 6,000 בלוגים. זאת אומרת, יש כמות עצומה של נשים שיש להן זמן, והן משקיעות בבלוגים שלהן הרבה מאוד. ואולי צריך לחשוב, למה הם לא... למה אין 6,000 נשים חדשות בשנים ה... איזו שאלה מצוינת. אוקיי, אני יכולה... כן. לי היה בלוג בעבר דווקא, די מצליח, והפסקתי לכתוב בו ברגע שהתחלתי לכתוב בויקיפדיה, קרה לי הדבר הפוך. אני יכולה להגיד שיש, הפער הוא מאוד משמעותי, במובן שכשיש לך בלוג, יש לך מין מקום כזה, שנכנסים אליו ואתה נורא משווק את עצמך בעצם, מסתכלים עליך, יש איזה משהו מאוד חושפני, ובויקיפדיה... זה סוג של אלטרואיזם, אתה כותב את הערך, הוא אפילו לא שלך, מישהו בא, משנה. זאת אומרת, אין פה איזה משהו שאתה אומר, זה שלי. לפעמים אני אומרת לאנשים, אני במקרה כתבתי את הערך בויקיפדיה. אבל אז זה קצת, זה סוג מסוים, זה סוג שונה של כתיבה בעצם. אז אני חושבת שיש יותר נשים שדווקא מתחברות לנושא הזה של לכתוב. אוקיי, אז ככה, באופן כללי אני אוהבת כתיבה. אני, הבלוג שלי היה בקשר לאומנות, הייתי חברה באתר של כרטיסי ברכה כאלה שבריטי, ממש מאוד הצלחתי, זכיתי במלא פרסים וכאלה. אז כתיבה באופן כללי זה משהו שנורא אהבתי, וגם בעיקר באנגלית כתבתי. המעבר היה דווקא כתיבה על אומנות בויקיפדיה, אני חושבת, שזה זה, זה יצא ככה באופן איזה משהו טבעי. זאת, התחלתי בלכתוב על עצמי, ופתאום זה הפסיק לעניין אותי לכתוב על עצמי. עניין אותי לכתוב על אנשים שהרגשתי שהם צריכים להיות בשיח, כן. אם את אומרת שזה משהו שהוא קצת יותר מוסתר, אז למה בעצם מדברים כל כך על זה שאנשים חושבות פעמיים לפני שהם לא בויקיפדיה? עדיין יש לך מחויבות אישית. אני יכולה להגיד לך שתמיד יש לי מחויבות אישית. אני לא... לעומת חלק מהאנשים, מעולם לא כתבתי באנונימס, בויקיפדיה במובן של סתם בעילום שם כתובת IP או משהו כזה. יש לי משתמש עיצובית, שזה כאילו, לא כולם יודעים שדאגלס עיצובית, אבל מי שבלייב יודע. דאגלס היא אחת מהגרפיקאיות הראשיות שלנו, הרבה מאוד מהדברים שאתם רואים בדפים, דברים שהם עיצבו, וזאת עוד מתנה של השם חופות. כלומר, לא בטוח שהמעצבים הדברים שלנו מבינים... לא, יש גם מעצבים גברים, יש גם מעצבים גברים. אני כן, רצית, מה, תחזרי שוב על ה... תחדד. אז אני יכולה להגיד לך שוב, על מחויבות אישית. מחויבות אישית. אני לא יכולה סתם לכתוב שטויות. אני נראה לי שדווקא חברותיי יותר ככה גם לא היו יכולות לכתוב שטויות. כן? לגבי שותפתו של ינוש קורצ'ק. זה הזכיר לי שהרבה פעמים כשאני נכנסת לויקיפדיה, אני קוראת, נגיד, אביב היה כך וכך, ויש לי, ואימו. אוקיי, זה נובע מהסיבה שהאב, תשמעי, היסטורית, נשים היו יותר בבית, פחות עשו דברים שאחר כך כותבים עליהם. אז אני יכולה להגיד, אני יכולה לתת לך דוגמה קטנה, כתבתי את הערך עכשיו על יורם מלצר, ואם תיכנסי לערך, שיש כרגע קישור אדום לריטה מלצר, אמו, שהיא הייתה מתרגמת, והערך ייכתב בעתיד, בקרוב אני מאמינה שיעלה אותו, ועל אביב לא כתוב כלום. פשוט כלום, כי... אביב של יורם מלצר זה שום שם מלצר, את יודעת מה? זה שווה שם. הנה, אז בבקשה. אז אני עשיתי את זה, אז אני עשיתי, לא, אז אני עשיתי את זה מול יורם, אז תתרמי לערך. אז, סליחה. לא, אני עשיתי את הערך הזה מול יורם מלצר.
עצמו, כל המידע, זה לא יורם מלצר שאת מתכוונת אליו, כי הייתי יודעת את זה. הם מאותו זה, אבל זה לא, במקרה הזה? בבקשה, ואני עשיתי את השיעורי בית. אני עשיתי שיעורי בית. אוקיי. רציתי רק להגיד, את שאלת לגבי למה אין 6,000 נשים, האמת היא שגם אין 6,000 גברים. ויקיפדיה יש לה בעיה בשנים האחרונות של מעורבות הולכת ויורדת, וזו בעיה שכל ויקיפדיה, לא רק ויקיפדיה, אני לא יודעת לגבי ישראל, אולי החבר'ה פה יוכלו לתת קצת נתונים, אבל לגבי ויקיפדיה העולמית יש בעיה של התנדבות שהולכת ויורדת. וזאת מהסיבה פשוט עייפות החומר. אנשים עובדים עם ויקיפדיה כבר הרבה שנים, ואנחנו רואים גם חוק הכוח בתרומות, כלומר, מספר מאוד קטן תורם המון, ומספר מאוד קטן תורם הרבה. אז יש תיאוריית את ערכי הליבה, אומרים שערכים מאוד חשובים כבר נכתבו. נכון. את יודעת, אם עשרים המון. נכון. עכשיו, אז צריך להבין שהבעיה היא בלי קשר, עוד פעם, היא לא רק מגדרית, פה יש בעיה כללית לוויקיפדיה שצריכה לפתור אותה, איך מביאים יותר מתנדבים ואיך מביאים אותם למה שנקרא לערוך יותר את ה... אני רוצה להוסיף רגע על, על השאלה הזאת. יש עוד משהו ששונה בין כתיבה, למשל, בבלוג, לבין הכתיבה בוויקיפדיה. אני, למשל, אדם מאוד טכני. הרקע שלי זה פיזיקה בכלל. אני לא חושבת שאי פעם הייתי כותבת בלוג. זה כתיבה מאוד אומנותית, יצירתית בצורת הכתיבה. דווקא ויקיפדיה היא כתיבה, מבחינתי לפחות, היא הרבה יותר טכנית, הרבה יותר מתמקדת בעובדות, וזה משהו שכן מתאים לי לעומת זה. אז יכול להיות שאצל אנשים אחרים זה הפוך. נכון, וזה כמובן לא משהו מגדרי. כן. כלומר, למי מתאים לכתוב בוויקיפדיה, זה באמת כן. עניין של סגנון, אישיות. אני רוצה באמת להוסיף בעניין הזה. כתיבה של בלוג היא באמת כתיבה מאוד שונה, היא כתיבה יותר אישית. היא יכולה להיות פרשנית, היא יכולה להיות באמת הבעת עמדה, הרבה דעות. אבל באמת, מה שעלה פה, הסוגיה הזו של למה נשים מתמהמהות בלחיצה על האנטר, אני חושבת שאולי הבעיה היא לא של הנשים, הבעיה היא של הגברים שהם... יד ומערים. שהם באובר ביטחון עצמי. אתם יודעים, הרבה פעמים בסיפורים על... והרבה פעמים בטקסטים שמדריכים נשים ברעיונות עבודה, מספרים את הסיפור, איך מציעים לאישה איזשהו תפקיד שהוא נגיד קידום מבחינתה או מאתגר, והיא תתחיל להגיד, באמת, אני אשקול, אני אחשוב, אני אראה, אני אתייעץ, אני אבדוק, אני זה וזה, בעוד שגבר יגיד מיד, כן, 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 אני שם, אני שם, אני, כאילו, אני יכול לעשות את זה, אין שום בעיה. אז העניין של הביטחון העצמי הוא אולי במקרה הזה לא בעיה של נשים. יש, אני יודעת, הרבה ביקורת בעולם גם על מידע שהוא לא תמיד לגמרי נכון, מדויק בוויקיפדיה. אולי גברים דווקא צריכים להיות יותר ככה ביקורתיים כלפי עצמם. עכשיו, למה אין 6,000 כותבים? זה באמת שאלה, אבל אני בטוחה שעם גישה מסוימת אפשר כן להביא אותם. ולגבי השאלה התרבותית, ברור שזה מאוד מאוד חשוב שנשים יפתחו את הפה. ייצגו את העולם הנשי בכלל, למרות שהם לא בהכרח יכתבו ערכים שהם נשיים. ראינו פה את הבחורה ממלזיה שכותבת על כל מיני זרעונים ועצים, אבל הסגנון הדיבור הנשי, ההשקפה הנשית, הם באים לידי ביטוי בכל מקרה, וצריך לתת לזה, צריך לפתוח את זה. אני רוצה עוד... אני בטוחה שיש דרך נשים שכותבות פוסטים ויכולות לכתוב בוויקיפדיה. אני בספק אם הרבה וויקיפדים יכולים לכתוב פוסטים מעניינים ולשים אותם בבלוגים או בפייסבוק. אני חושבת שיכולת הבאה שלהם היא הרבה יותר מצומצמת ומדויקת. אני רוצה להגיד עוד משהו קטן לפני שהם מסיימים. ראיתם את הגברת ממלזיה שהעלתה תמונות לוויקי שיתוף. אני לא יודעת כמה מכם יודעים שיש מיזם ישראלי בשם פיקי וויקי, שהעלה עד היום 30,000 תמונות לוויקי שיתוף, ואני מציעה שכולכם תתחילו להשתמש בו. 30,000 תמונות חופשיות לשימוש ללא זכויות יוצרים. אנחנו קצת מעלימים את זה, אנשי הוויקיפדיה צריכים להתחיל לדבר עליו ולשווק אותו, זה חשוב. אוקיי, מכיוון שזמננו תם, אני רוצה לאסוף כמה שאלות ביחד, אני אתן לכם לשאול את השאלות, ואז כל אחת ככה תגיב למה שהיא תרצה בסיכום. כן, משקפיים.
היא כל כך הרבה זמן הצביעה. אז עכשיו. רק עוד בלוגרית מסלולה, רגע. בעיניי, זה מוזמן לא רק בלוגוספירה של אנשים כתובים על חייהם האישיים וכל אחד במקום האישי, בהמשך למה שאמרה דאגלס, המעבר שעשתה, מוזמן הפך להיות אתר של מידע, זאת אומרת, יש שם לידע מאוד מאוד גדול ומאוד רחב, לא רק ברמה האישית. אם למשל, ענת שפירה שכותבת, עוסקת בעיקר בחינוך, המגמות שהיא כותבת בפוסט שלה וכל המגמות שהיא מעלה, מבחינתי, ואני עוקבת אחריה, אני קוראת בלתי נראית שכתובה שם, זה מגמות שיכולות לבוא לדיון בוועדות הכנסת, ואני לא אומרת את זה בצורה נמלצת, צריך לקרוא אותה כדי להבין. אתה יכול שם לפי הקטגוריות למצוא המון מידע שיכול גם לעזור לך בחרשים וגם אחרים מקצועים. גם נכון שוויקיפדיה by definition, זה באמת יערכים המידע, אבל גם מספיק מזמן הפכה להיות. היא לא היחידה, אני פשוט כותבת שם, אז אני יכולה להגיד. אז את מכירה. לגבי הנושא שכל הזמן עושים הבחנות, גברים זה כוחנים, גברים זה אלימות מינית, גברים זה אלימות פיזית, אני יכולה להגיד, גם אני שמשי שלי, מספיק עם הדיכוטומיה הזאת, היא לא נכונה, והאמירה הזאת שמייחסים לדברים היא בעתיד לא רק מכיוון שהיא לא מדויקת, היא גם קבעת את התפיסה של אנשים כאדם מוחלש, כאדם קורבני, כאדם שפחות מעיז, כאדם שלא יכול לבטא התנגדות לאלימות פיזית או לאלימות... כל הדיון הזה של הטרדות המיניות. יש לי בעיה עם זה. נכון שהאווירה הכללית לפעמים נותן יותר ביטוי לגברים להשתלח, לגברים יותר לבטא את עצמם, בלי לחשוב פעם על לחיצת יתר. אני מנסון, מהניסיון אישי שלי יכולה לומר שהמון, לא מעט פעמים נתקלתי גם לנשים שלא חשבו פעמיים בטרנדר. יש לי דוגמה לפוסט שאני כתבתי על בעקבות הסרט התעמולתי של גרי אורובסקי, על הטבעונות, שאין לי חיים לה שום דבר נגדה. יש לי נגד האלימות שלהם, כלומר, הם מדברים על הומניות והם, בוא נאמר, המייצגים שלה, או עיקרי המייצגים, אלימים ופחות. התגובות האלימות שאני קיבלתי, לא מתוך סלונה אגב, אלא מאנשים חיצוניים, על הפוסט הזה, אנשים יצאו לקחת, בתריצה אומרוס, לקחת, ויותר מגברים, כלומר, גם גברים טבעונים שהם גיבונים, והיו נגד מה שאמרתי, או גילו ביקורת שזה לגיטימי לחלוטין, לא ביטו אלימות, כמו נשים, ואני רואה את זה לא מעט. אז לבוא ולהגיד שהכוחניות היא רק... כן. בואו לא ניפול לדיכוטומות ולקלישאות, בסדר, תודה. כן. אני רציתי לשאול את זה, אני סיבה? כן, אני... את, כן. נכון, את אמרת כמה פעמים, הזכרת מילה נרטיב, ואני ככה חשבתי פה, קצת התגרדתי, כי אני כותבת הרבה בוויקיפדיה, ואם יש משהו שאני מאוד מאוד משתדלת לעשות, זה שלא יהיה נרטיב. זאת אומרת, בניגוד לבלוגים, בניגוד לפוסטים אישיים, אנחנו נוסעים קהילה ליצור משהו שהוא מאוד ליטרלי במידת האפשר. עכשיו, אני הייתי רוצה לדעת, שאני רצויה בוויקיפדיה ככותבת, וכותבת, לא כאישה כותבת, לא בגלל נושאים, אני לא צריכה לחשוב על הנקר או על עיקרון הרצף, אלא באמת על דברים שאני יכולה, שאני מבינה בהם, שאני יכולה לתרום בהם. חיילה אומרת, יש פה, צריך לעשות פה הפרדה בין שני דברים, הפרדה ראשונה בין שתי הבמות שנמצאות בוויקיפדיה, שזה מרחב הערכים שהוא לדעתי חייב להיות נפרד, והמילה נרטיב או אג'נדה היא אסור שתהיה, כי היא אחרת מפספסים פה את כל הפואנטה. והדבר השני, הבמה השנייה היא הבמה האחורית, שזה מה שקראנו מרחב השיחות, שהוא חד משמעית כוחני, אני לא יודעת אם, זה הביצה התרנגולת, האם הוא כוחני כי זה רק גברים או בגלל שהוא רק גברים, אז הוא נהיה כוחני, אני לא, קשה להגדיר, אבל מה שאני אומרת זה שהאג'נדה או הנרטיב שאנחנו מדברים עליהם, הם כן חשובים במהלך קליטת כותבים חדשים או במהלך התנהלות מילולית בתוך מרחבי השיחה, אבל אני לא הייתי רוצה שזה מה שיצופה ממני, או בוא נגיד, לא הייתי רוצה שכל המאמץ סביב, בואו נגייס עוד נשים לכתוב בויקיפדיה, יהיה דווקא סביב נושאים נשיים. ואני מקצוע מאוד טוב, אני מורה דרך מובן. כן. את תכף תגידי לה. הצורך הזה ולא הצורך שלי כאישה. אני עושה, עוד שאלה אחת, כן. אני רוצה להגיד משהו, זה בפרק לא התקראנו, לא
דבר, כי למה יש עיתונאיות? למה שעיתונאיות היו נשיות בעולם לא נשים? למה בכלל שכשנתנו את הזכות הצבעה, היא לא היו נשים בהתחלה, אמרו, הרי זה לא נשים כל העולם הזה, אל תיקחו את הזכות הצבעה. זה בדיוק הדרך הכי קלאסית להגיד נשים, וזה שכאילו, אנשים שומעים את זה וזה עובר להם ידע, והם לא קולטים מה זה אומר, זה נראה לי הדבר הכי הכי מסוכן, כאילו לחברה שהיא אמורה להיות, כן, מה לעשות? לתת שוויון הזדמנויות לנשים ולתעצים נשים? זה בדיוק האנטיטז של ההתאמת נשים, ותחליש אותם אני רוצה דקה, כל אחת מכם דקה, תשובה להתייחס לאחת השאלות שעלתה כאן, אין לנו זמן. זהו, אנחנו כבר מתחילים לסיים, אז נתחיל מיעל, נעשה סבב. אוקיי, אני אסכם לקראת איזושהי אמירה על פתרון, בזה שבסך הכל אני בתור אדם ליברל, אני רואה שבנשים וגברים יש הבדלים בין נשים וגברים, הבדלים אובייקטיביים שפשוט קיימים, ואני לא רואה טעם להתכחש אליהם או להגיד שהם לא בסדר. מה שכן, אני מאוד מאוד אתנגד אני לא יודעת אם לקרוא לזה הדרה, אבל לאיסור על נשים להשתתף בדברים מסוימים, במובן הפורמלי. במובן הלא פורמלי של תחושות, של הרגשות, של דיבורים, זה משהו מאוד אמורפי, ויש על מה לדבר, אבל ברגע שלנשים, אין הגבלה לנשים לבוא ולכתוב, או לבוא ולעשות כל דבר אחר, אז אני רואה את האחריות באיזשהו מקום על אנשים לבוא ולעשות את זה. ואי אפשר להכריח נשים לבוא ולכתוב בוויקיפדיה, ואפשר להכריח אותם לעשות דברים אחרים. אנחנו, אני אדבר עכשיו קצת על הפעילות של העמותה, אנחנו עושים, ואני יצא לי לעשות הרבה הדרכות, לקבוצות לא של נשים דווקא, אלא מאוד מגוונות, ואני חושבת שדווקא הדרכות האלה, ולא שהן בהכרח מכוונות לנשים, התוצר שלהן הרבה פעמים הוא שנשים נשארות. ראינו את זה דווקא מאוד במובהק בקבוצות של תלמידים מחוננים, שדווקא שם הבנות נשארו והתלהבו והתחילו לכתוב בוויקיפדיה. ואולי זאת הדרך המתאימה יותר לנשים להיכנס. אני חושבת הפעילות הזאת היא ואולי כן מכוונת יותר לנשים, אולי לא, כן עושה את העבודה באיזשהו מקום, לאט לאט. צריך להכיר לנשים את האפשרות הזאת, שידעו שהן יכולות לכתוב, שיכירו את ויקיפדיה מהצד הזה, והשלב הבא זה לנו כקהילה לקבל אותם, ולהם לבוא ולכתוב. תודה. רונית? אתייחס רגע לשאלת הנרטיב, אני מסכימה בעיקרון שנשים לא צריכות לכתוב את הנרטיב הנשי, אבל כי בעצם נשים זה דבר מורכב, זה לא איזה משהו פלקטי שנשים מתעניינות רק בנשים או רק ביוצרות או רק באומניות או רק בסופרות. ברור שנשים זה חלק מהחברה, זה חלק מהמציאות שלנו, וזה יצורים מורכבים, כולנו יודעות את זה. אז אני לא חושבת שצריכה להיות ציפייה שנשים יהיו אחראיות על כתיבת הנרטיב הנשי, אבל כן, הפועל היוצא של הדברים האלה, ככל שיהיו יותר נשים, אז הפתיחות תהיה רבה יותר, וכן יגיעו לדבר על נושאים אולי שנשים יותר מתעניינות בהם, וכן יגיעו לדבר על נשים מובילות בתעשייה, בעבודה, בפיזיקה, בתחומים שונים, שאולי ריבוי של גברים לא היה מביא לזה. אני חושבת שזה כן חשוב כמטרה, שקולן של הנשים יישמע בכל פלטפורמה, והמציאות, לפחות הטכנולוגית, המציאות שאני מכירה, היא כזו שכשאנשים כן נכנסות לתוך פלטפורמה של השתתפות,
אז הן הופכות להיות מאוד פעילות ומאוד משמעותיות ומאוד מוצלחות כמובן. אוקיי, דגלס ודקה. אוקיי, אני רק אתן דווקא, כי התייחסו פה לסלונה וההצלחה שם, זו דווקא הסיבה שזה מוכיח את מה שנעשה כאן, כי יש שם חממה נשית, יש שם רוב מאוד ברור נשי, אני לא יודעת כמה גברים יש שם ביחס לנשים, ואוקיי, יש אבל רוב של נשים, ואנחנו מתייחסים לסיטואציה שבה אין רוב של נשים, ואיך אנחנו יכולים ליצור, לקרב את היחס בין הגברים לנשים. בהמשך למה שאמר הבחור ה... יש המון גם קוראים, קוראות נשים. ולכן הדיון, דיון שהוא חוצה לגברים שם. וזה דווקא... אני מדבר. ואי אפשר להעיד שזה לא מובהק נשי, זה לא חממה שהיא רק נשי. אוקיי, בסדר, גם גילוי נאות, גם אני קוראת בסלונה. אבל בעיקרון, בהמשך למה שנאמר כאן, החובה הזאת שתהיינה שם נשים, גם הובהרה על ידי מי שדיבר כאן לפניי, זה באמת שיהיה את כל הגלובליזציה הזאת של הערכים ואת כל הדברים שקשורים לא רק למגדר מסוים. בעיקרון הכל אמר חוץ מזה שאנחנו קצת לא מסכימות בעניין של את מתייחסת יותר לנשים כמשהו שנשים צריכות לקחת וזה נכון, אבל צריך גם לאפשר איזושהי פלטפורמה, אם לא כמו סלונה, איזשהו משהו שיסייע לפחות להשאיר את הנשים שממוניינות. תודה. אני חושבת שנשים צריכות להיות אמיצות יותר, להסתכן יותר, להיכנס ליותר מקומות ששמורים לגברים. הן לא צריכות, הן צריכות להפסיק להסס, הן יכולות להיות מגוחכות לפעמים, לא יקרה שום אסון. אנחנו צריכים להיות אמיצות, פשוט להסתכן, לקחת, לבדוק. אני מאמינה שזה דרך נכונה, וכמובן שברגע שיש סביבה נשית תומכת, תמיד יותר נעים, אין מה לעשות. יפה, תודה. לא, זה בסדר, יש לי שניים. כן. אני רוצה לענות לשאלת הנרטיב, כי תודה ששאלת את זה, אז יכול להיות שלא הייתי מובנת. א', אני לא חושבת שנשים צריכות לכתוב ערכים נשיים, להפך, אמרתי שהזהות שלנו בנויה מהמון זהויות אחרות, ולא רק זהויות, הזהות הנשית שלנו, אז אי אפשר להסתכל עלינו כמכלול, כחתך אחד, זה א', שניים, כאן אני הולכת להיות פרובוקטיבית לגבי מה שאמרת, נכון שיש מאבקי כוח בטוק פייג'ים, האמת היא שחקרנו את זה לעומק עם הדוקטורנטים שלי, אבל אני טוענת אין מידע ניטרלי, תורידי את זה מהראש שלך, מידע הוא פוליטי. מהרגע שמידע, ובמיוחד בארץ, אני אתן לך 1001 ערכים, מהרגע שאת כותבת משהו, הוא פוליטי. פוליטי לא במובן המפלגתי, אלא פוליטי במובן שמאחוריו יש אינטרסים והבאות וערכים ונורמות שלמות. אתן לך דוגמה הכי פשוטה. גם בארכיאולוגיה יש פוליטיקה. עכשיו, דוגמה קטנה, אפילו מהארץ למשל, תן כמה דוגמאות שחקרנו אותן. כשאת כותבת מתיישבים מול מתנחלים, כשאת כותבת נקבה מול יום השחרור, כשאת מראה את הקריקטורות של מוחמד או מחליטה לעשות לינק לקריקטורות של מוחמד, כל פעילות כזאת זה פוליטיקה של המידע. מידע מעצם העבודה שלך איתו והמניפולציה שלך בו, את הופכת אותו לפוליטי. עכשיו, בתור זה שאת אישה, את גם לא מודעת לזה, אבל יש לך ערכים שמשנים אותו. אנחנו גם לא אמורים להיות מודעים לזה, אבל זה הופך אותו ליותר עשיר. אוי לנו אם הוא היה אגב רק ניטרלי, כי אז היינו הופכים לרובוטים כולנו, כולם מבינים את זה. זהו, תודה רבה. בנימה אופטימית זו, במגוון דעות, אני רוצה להודות למשתתפות שלנו בפאנל, תודה לכם.